כן, הידיעות שאנחנו רואים בעיתונים, אינטרנט, כל מקום, ההפגנות של השמאל נגד נתניהו, הולכות, גדלות, כן? ללא ספק. מה שחיפשנו זה, חפשים תמיד בתורה, שהיא הבלופרינט של הבריאה, והכל נמצא בה. אם יש באמת איזה רמז מעניין למציאות הזאת, שרואים את השמאל, יותר ויותר הפגנות, כמות שונים אפילו, נגד נתניהו. אם כן, מה שחיפשנו זה, השמאל אויב נתניהו, זה ברור, נדבר, מה אפשר למצוא משהו אחר? עוד חיפשנו בתורה אם יש הופעה של האויב, שהשמאל אויב, וזה מינימלי בתורה, דרך אגב, זה חדש, זה מה שעושה את הטבלה משמעותית, לא שאתה שם מה שאתה רוצה. כן, חיפשנו את הפגישה הכי טובה של השמאל, אויב, נתניהו, וליכוז, הולך ביחד, ברור שזה הימין, שגם הופיע פה, ימין. כן, תופעה מאוד מעניינת, וכפי שאמרנו הרבה פעמים, זה מינימלי, וגם ליכוד מינימלי, גם נתניהו מינימלי, כל זה משמעותי. אבל כמובן שאנחנו מחפשים פה עוד דברים, שילמדו אותנו מה קורה פה, בתקופה הזאת, תקופה מיוחדת. אז מיד ראינו פסוק מדהים, בצר לך ומסעוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת את השם לוקח, התקווה שישבו. מעניין שמופיע גם קורונה, אמרנו פעמים, אף על פי שקובעים קורונה הם קוף, אבל האמת שקורונה זה מילה לועזית, מילה זה גם מתאים יותר לקפיות, והמילה באנגלית קורונה זה לא עם K אלא עם C, גם הקף זה קטר, וזה המשמעות של קורונה, קראון, קטר, פוגעים בקטר, בקדושה, ואז בקורונה, במכה. ויכול זאת, קורונה מפיעה פה בדיוק בצל לך ומסרוך, כל הדברים האלה באחרית הימים לא יאומן. וזו תקופה שזה כנראה מחמם את העצבים, אין אנשים אוכל, בעיות, אז ממילא הכל מתפרק ויוצא החוסה מתפרס בצורה של הפגנות גדולות. אומרים שהם אלימות קצת, בכל זאת, ללא ספק. אבל יחד עם זה, דווקא תופעה כזאת שחזל, מדברים על עקביתא דמשיחא, מסכת סנהדרין וסוטה, ממש מתארת מצב כזה, מצב קשה בישראל, ולא יאומן, כל הדברים האלה ממש עכשיו רואים פה. הנה רואים פה למשל, כפי שאמרנו, זה מקור השנאה, ושדברים על שמאל זה קשור לאדום, אוקיי, זה המציאות. והשר של אדום, של השמאל, זה הסמכל, שם כל חזל אומרים זה כוח שרוצה לסמות עיני כל בעולם, בידוע שהשמאל לא כל כך אוהבים את התורה, את הדת, את השבת, זה ברור נגד זה, ולכן כך אומר, אומרים חזל, שמו כל, כן זה הכוח של השמאל, לסמות את עיני כל, לא עושים השגחה, לא עושים שבת, רוצים לעשות מה שרוצים, פרמיסיבנס, הכל מוצר. דמוקרטיה, ברור. דרך אגב, דמוקרטיה זה גמת השטן, בגלל שזה נגד התורה. כל מעניין פה, אפילו הסם הופיע פה, וגם הנקבה שלו, המייללת, דילוג די קטן. דרך כלל ידוע שזה מרמז לצהבה, ומזה רמז לגאווה. הסם, גאווה בדרך. כל יחד עם זה, כפי שאמרתי לכם, חזר רואים דווקא במצב הזה, שיהיו שרות גדולות לישראל, שזה הקורונה, חזל אומרים, שלפני בית המשיח לא יהיה מבול של מים של כל העולם, אבל יהיה מבול של דבר, כן? של קורונה, וזה מה שקורה. אמרנו גם שאולי מתאים לזה מה שאומר חפץ חיים, והרבי מברסלב שלפני המשיח יהיה מצב של עוני, דלות ועניות, אנשים יצטרכו עזרה, דרך אגב, המהר"ל אומר, למה אני חשוב כמת? בגלל שמי שצריך מישהו אחר שיעזור לו, מבחינת מת, יכול להיות לא יומן, יכול להיות זה המצב היום, הקורונה, הצרות הנוראות,
אבל תקווה שזה יביא לתשובה, נו. תקווה, נקווה שיתגשם בקרוב, ואז נזכר לבני יוסף, משיח בן יוסף, שלא אנחנו מחכים, בגלל שהוא שיקדים, כמובן, את משיח בן דוד, וזה בתקווה גם שנבוא ונראה שאת הארץ, אשר השם אלוקינו נותן לנו, לא אנחנו, כמו שאומרים השמאלנים, אנחנו כובשים, צריך לתת לה, לא. מי שמאמין בפנועה יודע שהקדוש ברוך הוא שנתן לנו את הארץ, הוא אמר לנו לבוא לארץ. כל דברים מעניינים וגם פסוקים מאוד משמעותיים, להבין את כולם, אבל כדי לקרוא אותם. גם מקורות בספר דברים, חלק כזה במדבר. יכול להיות טבלה מעניינת ומאוד אקטואלית לימים האלה.